יפעת ארליך, ערב טוב. ערב טוב, ערב מצוין. את בעצם שוריינת למקום השלישי בבית היהודי, איך ההרגשה? הרגשה של אחריות כבדה, שמונחת על הכתפיים, שאני מקווה באמת שנצליח לעמוד במשימה הזאת, באחריות הגדולה שהונחה עליי. אני מרגישה שליחות אדירה. הבוקר אמרת לנו שתנאי הסף שלך להיכנס, זה היה שתשובצי ברשימה המשותפת למקום השלישי, זה עדיין רלוונטי? אז... דבריי הוצאו מהקשרם, כפי שנוהגים הפוליטיקאים לומר. אז אבא ואסביר. אני דיברתי עם הוועדה, עם המועצה, והסברתי מראש שאני לא מאמינה שבמפלגה רצינית ומגוונת וטובה כמו הבית היהודי, נשים יכולות להיות ועדת קישוט. וזה לא נראה טוב ציבורית שיהיו ארבעה גברים ושתי, נש... ושתי נשים מאחורה. עכשיו אני לא מנהלת כאן משאים ומתנים, ואני פתוחה להרבה הצעות, ואני לא עושה שום איומים, אבל אני באמת באמת, ואמרתי להם, אני, לא, זה לא חייבת להיות אני, אבל מבחינתי ברביעייה המובילה צריכה להיות אישה ובהנהגה של הבית היהודי צריכה להיות אישה, כי אני מאמינה שנשים דתיות, הן באמת יכולות להיות, הן צריכות להיות בחזית, הן כבר בחזית, באקדמיה, במשפט, ברפואה, בהייטק, בכל מקום, וגם בהנהגה הציבורית הן בחזית, ואני מאמינה שהדברים יסתדרו, וכל אחד ימצא את מקומו, ונוכל לצאת לדרך לבחירות ביחד באמון גדול. את חושבת שהמקום השלישי צריכה להיות אורית סטרוק מהאיחוד הלאומי? מבחינתי... מעולה, אבל זה לא משנה, זה לא, אני מאוד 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 מעריכה ואוהבת את אורית, אישה מדהימה. אבל זה לא עניין כאן, זה לא פרסונלי כאן, זה עניין עקרוני. שוב, אני מייצגת פה מבחינתי גם ערכים פמיניסטיים וערכים ליברליים, מבחינתי זה אמירה עקרונית. איך בדיוק נסתר את זה? נמצא את הדרך. גורבים בתוך המפלגה, דווקא כועסים על המינוי שלך. ואומרים שיש כאן, בעצם לקחו את הכוח של המרכז, את הכוח של הדמוקרטיה, והוועדה המסדרת נתנה תפקידים גם למקום הראשון וגם למקום השני בעצם. לא, אני לא אומרת שאני מקום שני, ואני מאוד מעריכה את מוטי יוגב, הוא איש מקסים, עטור תהילה, איש שנבחר ועמל כל כך קשה בפריימריז, בוודאי שאני לא אפגע בדבר הזה. אגב, מוטי יוגב, אגב, רכילות קטנה, לפני כמה שנים טובות הוא התקשר אליי וביקש ממני... ולרוץ לבית היהודי, והוא קיבל ממני סירוב שלילי. ואתמול עשיתי איתו ישור ריקב, אז... והיום, אחרי שהתקבלה ההחלטה. אז אני לא באה בשום אומירה כזאת, אני אומרת, בואו עקרונית נחשוב איך באמת נשים יהיו בהנהגה המובילה של הבית היהודי, הם כבר שם, והם יהיו שם. אז בעצם עדיין אין החלטה סופית. לא, זה אין החלטה, וזה גם לא, זה גם לא, אני חושבת שאנשים הוציאו כל מיני מכתבים נמהרים עוד לפני שהם בכלל הבינו מה אני אומרת, מה אני חושבת, מה אני מתכוונת. אני הרי עוד לא פתחתי את הפה, נכון? רק עכשיו פתחתי את הפה. ואני מציעה באמת לכולם, חבר'ה, בואו נרגע, בואו ננשום עמוק, בואו נתייחס אחד לשני בפרגון. אני אמרתי שבאמת לרב רפי כולנו צריכים לתת... אתם יודעים כמה דקות של חסד, כי גם את הכמה דקות הבסיסיות לא נתנו לו של חסד. לא מאה ימי חסד, אבל תנו לבן אדם כמה ימי חסד כדי באמת להוביל את המפלגה הזאת. וגם לי מגיע כמה ימי חסד, חבר'ה. מותר לתת לי אותם, זה בסדר. עשיתי טעויות בעבר שלי, אני אמשיך ועשה טעויות כנראה גם בעתיד. אפשר עכשיו להוציא אותם, לשלוף אותם מהבוידם ולהתחיל להתנגח. אני לא באתי בשביל להתנגח. באמת שלא באתי בשביל אה, להיות שליחת ציבור נאמנה, ואני מאוד מאוד מקווה. ומתפללת שהשם יהיה בעזרי, ואני אצליח לעשות את זה. יצאה הצהרה שלך, שאת uh, קוראת לאיחוד בין כל מפלגות הימין, גם עם אלי ישי. מה ההערכה שלך? כמה מנדטים האיחוד הזה יביא בסוף? Uh, הערכה זה לסקרים ונביאים ושותים. אני קוראת, ואמרתי כאן, אני אומרת את זה באופן כללי, אני אפילו לא אומרת אלי ישי, עוצמה יהודית, כולם. אני אומרת, בואו נרחיב את המעגל כמה שיותר. הבחירה בי כאישה שמייצגת עמדות ליברליות באה ואומרת חברים, כל כולכם הדתיים הנורמליים והדתיים לייט והמסורתיים והדרוזים והכורדים, כולנו ביחד, אה, הבית שלכם זה הבית, זה הבית היהודי